פעם ראיתי באיזה מקום שכתבו, אתה שומע, אנחנו מדברים על המצווה לאכול דגים בשבת. כל האוכל דג ביום דג ניצן מדין גיהנום. דג זה דלת ג' זה שבע, ביום דלת ג' זה היום השביעי, אתה ניצון מדג. פעם ראיתי באיזה זה שהרופאים אומרים שטוב במשך השבוע לאכול איזה 2-3 סעודות של דגים, מנות של דגים. וזה בריא לאכול במשך השבוע. כן, היום מצוי יותר, היום אוכלים יותר, אבל בעיקרון מה שבריא זה לאכול 2-3 מנות. אז אנחנו לא צריכים את הרפואה שתגיד לנו את זה, יש לנו תורה. התורה אמרה לנו לאכול מסעודות שבת, דג. לאכול מסעודות שבת, דג. אז יש כאלה שמקפידים בשלושת הסעודות לאכול דג. בכל אופן, אז זה חשוב לקנות דג. אז מה באו הגויים, המוכרים של הדגים? אמרו, יהודים כל כך חשוב להם דגים? אוקיי, אז אפשר לעשות מה שעושים היום, העלאת מחירים. בואו נעלה את המחירים של הדגים. אז מה קורה? אז אלה שיש להם כסף יקנו את הדגים, ואלה שאין להם לא יקנו דגים. אבל אנחנו רוצים שלכולם יהיה דג, זה חשוב מאוד לאכול דג בשבת. הרי בדגים, מי מתגלגל בדגים? איזה נשמות מתגלגלות בדגים? יודעים, הנשמות של הצדיקים מתגלגלות בדגים. אז רוצים שיוכלו אותם בשבת. אז איך נעשה שכולם יזכו לאכול דגים בשבת? אז לכן תקנו חכמים שיש אפשרות לעשות גזרה, לגזור על הציבור, גם על העשירים שיש להם כסף, אסור לכם לקנות דגים. העשיר יגיד, מה, אני רוצה להדר כל האוכל דג ביום דג. לא, אנחנו לא רוצים שיהיה הפסד, אנחנו לא רוצים שיעלו את המחירים שהיהודים האחרים הפסידו, אז בשביל זה אנחנו לא נותנים לאף אחד לקנות דגים עד שהם יורידו את המחירים. וזה ההלכה כאן. במקום שמוכרי הדגים הנוכרים מייקרים את השער, מעלים את המחירים, לפי שנוכחו שהיהודים קונים דגים בכל מחיר לכבד את השבת, כמו יוסף מוכר שבת, רשאים פרנסי הקהל לעשות הסכמה בגזרה שאין רשות לשום יהודי לקנות דגים, כדי לאלץ את מוכרי הדגים להוזיל את המחיר, כדי שגם העניים היהודים יוכלו לכבד את השבת בדגים כראוי. וזה לא משנה אם המוכרים האלה הם יהודים או גויים, או יהודים שמתנהגים כמו גויים, השם ישמור. עד כאן זה ההלכה.